אהלן וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. הרבה פעמים אני מקבלת הודעות מהורים שכותבים לי, הבת שלי סובלת מדיכאון, הבן שלי סובל מחרדה, אני לא יודעת מה לעשות, האם את יכולה לעזור להם? היום אני הולכת לענות על השאלה, איך בעצם כהורים אתם יכולים לעזור לילדים שלכם להתמודד עם החרדה והדיכאון. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה פעמים הורים פונים אליי וכותבים לי, הבת שלי סובלת מחרדה, אני לא יודעת מה לעשות, הבן שלי סובל מדיכאון, אני לא יודעת איך להתמודד עם זה, איך אני יכולה לעזור לו, מה אפשר לעשות. אז הרבה פעמים ההורים הרבה יותר מודאגים מהילדים, וחשוב לי רגע לעשות על זה סרטון ולדבר על זה, מה אתם כהורים יכולים לעשות. כשהילד שלכם סובל מדיכאון או מחרדה, זה אומר שמשהו מפריע לו. או שהוא עובר איזשהו תהליך בינו לבין עצמו, והוא לא יכול לשתף אתכם. כי אתם ההורים שלו, כי זה משהו מאוד מאוד אישי, והוא צריך לפרוק את זה עם בעל מקצוע. אם הוא מתחת לגיל 18, אז אפשר להפנות אותו קודם כל ליועצת של בית ספר, או לחפש דרך הקופת חולים, או באופן פרטי, פסיכולוג שמתעסק עם ילדים ונוער. מאוד חשוב למצוא מישהו שמתעסק עם ילדים ונוער, ולא פסיכולוג באופן כללי, מכיוון שההכשרה היא שונה. לפני שאתם לוקחים את הילד שלכם לדבר עם הפסיכולוג, או עם היועצת, או פסיכיאטר, חשוב שתדברו קודם כל עם הילד ותוודאו איתו שהוא מעוניין. זה תקף גם לגבי ילדים מתחת לגיל 18, ילדים ונוער, וגם עם הילד שלכם מעל גיל 18, גם עם הילד שלכם בין 20, 22, 25, 30, חשוב שקודם כל תשאלו אותו האם הוא מעוניין, מה הוא רוצה לעשות. הרבה פעמים כהורים יש לכם הרבה יותר מוטיבציה לעזור לילד מאשר לילד עצמו, ואז מה שקורה, אתם יוצרים אצלו רגרסיה. ברגע שההורה מאוד רוצה שהילד יעשה את זה, מאוד רוצה שהילד יעזור לעצמו, ומאוד רוצה שהילד יצא מזה, ומאוד רוצה שהילד ילך לטיפול, מה שקורה, הילד, וכשאני אומרת ילד אני מתכוונת לילדים, לנוער, אפילו למישהו שהוא בן 30, זה לא משנה. מה שקורה שאותו ילד לוקח צעד אחורה, בעצם עושה איזושהי רגרסיה, ומשליך את האחריות מהמצב שלו. ואז גם הוא איפשהו קצת מתמרד. מכירים את זה שלפעמים מישהו כל כך רוצה משהו בשבילנו שאנחנו כבר לא רוצים. עושה לנו כזה מין אנטי, אני לא רוצה. ולכן חשוב שהרצון שלכם שהוא יעזור לעצמו לא יהיה כל כך חזק, אגרסיבי, כל כך מורגש, כי זה יכול לגרום לילד שלכם לקחת צעד אחורה ולהגיד אני לא רוצה, ולהתנגד לטיפול, ולהתנגד לעזרה. חשוב שהילד שלכם הוא זה שירצה את העזרה. כי בסופו של דבר הטיפול הוא בין הילד בינו לבין עצמו ובינו לבין המטפל. אתם לא חלק מהטיפול, אתם רק יכולים לעזור, אם זה להסיע, אם זה אולי כלכלית, אם זה לעזור לחפש. זאת אומרת, אתם יכולים לעשות את הדברים מסביב, אבל בסופו של דבר, מי שצריך לרצות את הטיפול ולבקש את הטיפול, זה הילד עצמו. ולכן חשוב שתאפשרו לילד לרצות את זה. הילד צריך לבחור בזה. אם אתם תדחפו אותו לטיפול, הטיפול לא יעבוד, כי הילד יתנגד. הגיעו אולי כבר כמה פעמים חבר'ה צעירים שההורים שלהם הם אלה שדחפו לטיפול, ומה שקרה זה שהטיפול לא עבד. לאחר הפגישה 2 אמרתי לבן אדם, אני מתנצלת, אבל אין לנו למה להמשיך, כי אנחנו מבזבזים את הזמן ואת הכסף. כי כל מה שאני נותנת לך לעשות, כל התהליך שאני עושה איתך, אתה נמצא בהתנגדות, אתה לא עושה את המשימות, אתה לא עושה את התרגילים, אתה לא עושה שום דבר שיעזור לך. איך תצא מזה? כי מה שקרה זה שהילד בא בגלל שההורים דחפו אותו לזה, בסיטואציה הספציפית הזאת, בגלל שאימא שלו מאוד דחפה אותו לזה, אגב הוא לא ילד, הוא בחור בן 23, בגלל שאימא שלו מאוד דחפה אותו לסיטואציה הזו, אז הוא היה מאוד ברגרסיה, זאת אומרת הוא היה מאוד באנטי, ואני לא רוצה, ולכן הוא לא שתף פעולה, וזה לא עזר. לכן חשוב שזה יגיע ממנו. לפעמים ההורים מאוד מאוד רוצים לעזור, הילד כבר רוצה להגיע לטיפול, וההורים מאוד רוצים לעזור, ולפעמים מוכנים לעשות הכל בשביל הילד. אני אפילו אשלם על זה. ופה אני אומרת להורים, זו טעות. אין בעיה שתעזור לילד, אין בעיה שתעזור כלכלית,
אבל אם אתה תשלם את כל הטיפולים, וזה יהיה ככה מאוד קל, לילד לא תהיה התחייבות. לא תהיה התחייבות לתהליך. זאת אומרת, הוא לא ירגיש שמגיע לו את זה. זאת אומרת, הוא לא ירגיש שהוא באמת עובד קשה בשביל זה. הוא חייב לתת מעצמו כדי להיות מסוגל לקבל חזרה מהטיפול הזה. לכן, זה גם יכול להיות אפילו בזה שאתה משלם רק חצי מהטיפול, או 90% מהטיפול. הוא חייב לתת משהו. יכול להיות אפילו שתגידו לו, אין בעיה, אני משלם את הטיפול, אני אתן לך את הכסף שאתה תשלם על הטיפול, הוא צריך לעשות את זה מול המטפל, ככה הוא מרגיש שיש לו אחריות על התהליך הזה, אני אתן לך את הכסף שאתה צריך בשביל הטיפול, אבל אתה תצטרך לעשות משהו בשביל זה. יכול להיות אולי לשטוף כלים, אולי לנקות את הרכב, להוציא את הכלב, לסדר את החדר, זאת אומרת לתת לו איזשהו משהו שהוא צריך לעשות, הוא צריך לעבוד בשביל לקבל את זה. ככה תהיה לו הרבה יותר אחריות על הטיפול. עכשיו כהורים בדרך כלל אנחנו רוצים מאוד להקל עליהם. לא, בוא אני אעזור לך ואני אקל עליך ואני אעשה הכל בשבילך. זה לא נכון, זה פוגע בתהליך כי הבן אדם שצריך לעבור את הטיפול חייב לקחת את האחריות, את הבחירה ואת ההחלטה לעשות את זה ולהיות מחויב לתהליך. אז אם יש לך או לך ילד או ילדה שסובלים מחרדה, מדיכאון, מאיזשהו קושי נפשי, אתם מרגישים שמשהו עובר עליהם, אז קודם כל קשו לדבר איתם. רק תקשיבו להם. מה קורה? הכל בסדר? איך אתה מרגיש? משהו עובר עליך? עכשיו יכול להיות באמת שהם יגיבו בהתחלה באיזשהו אנטי. כי זה משהו שילדים תמיד עושים, נכון? ילדים מתבגרים, לא משנה מה, תמיד יש את הקצה של עזוב אותי, הכל בסדר איתי, מה אתה מתערב? הכל בסדר, למה? זה בסדר, בסדר שמגיבים ככה. תהיו סבלניים. אוקיי, אם יש משהו שאתה רוצה לספר לי, תרגיש חופשי. שמתי לב בתקופה האחרונה שאתה או את מסתגר הרבה בחדר, ישן הרבה, לא יוצא, לא אוכל, שמתי לב שכך וכך, האם הכל בסדר? אתה יודע שאתה יכול לשתף אותי בהכל. הרבה פעמים ילדים לא משתפים כי הם חוששים מהתגובה של ההורים. הם חוששים לספר להורה שהם עשו משהו שאסור, שקרה להם משהו. הם חוששים אולי שההורה ידאג להם יותר מדי. זאת אומרת, חשוב לתת לילד את הביטחון שהוא יכול לשתף אתכם בהכל. שהוא יכול לספר לכם שאתם לא תשפטו, שאתם לא תדאגו יותר מדי, שאתם פה בשבילו, שחשוב לכם שהוא ירגיש טוב. להגיד, אתה יכול לספר לי, אתה יודע. גם אם עשית משהו לא בסדר, אתה יכול להגיד לי, אני לא אכעס, זה בסדר. אתה יכול לסמוך עליי. חשוב לי שתהיה בטוב. אני רוצה לעזור לך. ממש לתת להם תחושה של ביטחון. אם הם לא משתפים, זה בגלל שהם חוששים שאולי הם לא יכולים לספר לכם, כי אתם תגיבו בצורה שלילית, בצורה שתערער אותם. אז לתת לילד שלכם באמת את הביטחון שיכול לשתף אתכם. ברגע שהוא ישתף אתכם, אז גם להציע לו, להגיד, אפשר לחפש לזה טיפול, אתה רוצה אולי שנחפש איזשהו מטפל? אתה רוצה אולי שנבדוק ביחד באינטרנט, או אולי דרך הקופת חולים? אולי נשאל את הרופא? אתה רוצה אולי שנבדוק לגבי כדורים פסיכיאטרים? אולי ניגש לפסיכיאטר, נראה מה הוא אומר? אתה רוצה אולי שנלך לפסיכולוג? אתה רוצה אולי לדבר עם מישהו? אתה רוצה שניגש ליועצת? אתה רוצה שנחפש מטפל בתחום? אתה רוצה אולי שנקרא על זה ביחד? אתה רוצה אולי שנלמד על זה? יש מישהו שאתה רוצה לדבר איתו? לשאול את הילד שלכם ולפתוח לו את האפשרויות. כי בדרך כלל מה שקורה זה שהוא מרגיש מאוד חסר אונים. אז להבין למה הוא חסר אונים. כי הרי פתרונות יש. אפשר ללכת לפסיכיאטר, אפשר לקבל כדורים פסיכיאטריים, אפשר ללכת לפסיכולוג, למטפל. יש המון אופציות ללכת ולטפל בזה. מה מונע מהילד שלכם? אולי הוא לא יודע שיש אפשרויות. אולי הוא לא מאמין שיש אפשרויות. אולי אין לו כסף לזה. אולי הוא לא מאמין שזה יעזור לו. אם הוא לא מאמין שזה יעזור לו, אז אפשר אולי להציע לו במקרה הזה ולהגיד לו, אוקיי, אולי ננסה. מה אתה אומר? אולי בכל זאת ננסה. אני אגיד לכם, לא, אני לא רוצה, יש לו איזושהי התנגדות. אז להגיד לו, אוקיי, אז מה אתה רוצה לעשות? לא להוביל אותו. זאת אומרת, מה זה לא להוביל? לא למשוך אותו. אנחנו לא מושכים אף אחד, לא גוררים אף אחד, כי זה לא יעבוד, הוא יתנגד לנו. אנחנו מציעים, אנחנו נותנים לו לקחת את הבחירה ואת האחריות. אנחנו שואלים אותו, אתה רוצה? אנחנו לא מנסים לשכנע אותו. הרבה פעמים יש מטופלים שהם עדיין לא מוכנים לטיפול, שהם צריכים עוד לעשות איזשהו תהליך
עד שהם יהיו מוכנים לטיפול. שהם צריכים עוד את הזמן לשהות במצב הזה לפני שהם ניגשים לטיפול. ולכן זה לא נכון לדחוף אותם לטיפול בכוח, כי הם עדיין לא מוכנים לטיפול הזה. אפילו שאנחנו רואים אותם סובלים, ואנחנו אומרים, וואו, איך אתה יכול להמשיך לסבול ככה? לפעמים בן אדם צריך עוד כמה רגעים להיות בתוך המצב הזה, עד שהוא באמת מוכן לגשת לטיפול ולהתחיל טיפול ולהיות מוכן לפתור את זה. אז הורים יקרים, אם אתם רוצים לעזור לילדים שלכם שמתמודדים עם חרדה, עם דיכאון, האמת שזה תקף גם לגבי בני זוג, אם בן או בת הזוג שלכם סובל מחרדה או מדיכאון ואתם רוצים לעזור לו או לה, הדרך הכי טובה זה לפתוח להם אופציות, לשאול אותם. מה אתה רוצה? אתה רוצה לשתף אותי? לתת להם תחושה שהם יכולים לשתף אתכם בהכל. לתת להם תחושה שהם יכולים לפתוח בכם. שאתם דואגים להם מקום טוב. שאתם לא תשפטו אותם. שאתם לא תגיבו בחומרה. שאתם לא תכעסו. שאתם לא תיפגעו. אלא שאתם כאן מאוד להכיל ולהקשיב להם ולהיות כאן רק בשבילם. ואם אתם תגיבו בכעס, בשפיטה, בעצבים, אם אתם תיפגעו, אם תגידו, אבל למה עשית את זה? אתם רק תחמירו את המצב שלהם. אז זאת אומרת, זה תגובה של X. X זה משהו שלא עושים, ממש ממש לא עושים. אנחנו מגיבים בסבלנות, ברוך, בהכלה, בחמלה. נותנים להם תחושה של ביטחון. בוא, תספר לי, תשתף אותי. מה אתה רוצה לעשות? אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד. אתה רוצה ללכת לטיפול? אתה רוצה שנלך ביחד לטיפול? אתה רוצה שאני אעזור לך למצוא מטפל? אתה רוצה שאני אעזור לך לקבוע תור לפסיכיאטר? אתה רוצה שאני אעזור לך? זאת אומרת, להציע עזרה. לא לעשות. להציע עזרה. ולשמוע מה הוא מבקש. מה הוא צריך בעצם? מה חסר לו? מה הוא רוצה? ופה אתם יכולים לעזור. רק אם הוא מבקש את העזרה הזאת. אנחנו לא עושים שום דבר בכפייה, אפילו אם אנחנו רואים את הפתרון, אפילו אם אנחנו רואים שאם הוא ילך לטיפול הזה וזה זה יעזור לו, לא. אם הוא לא מוכן ולא מעוניין ולא רוצה ולא עושה את ההחלטה, זה לא יעזור לו. אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם ככה קצת מידע וכלים איך לגשת לילדים שלכם או לבני בנות הזוג שלכם שמתמודדים כרגע עם חרדה או עם דיכאון, ואיך לעזור להם במצב הזה. אם יש לכם שאלות נוספות, אני אשמח שתשאלו אותי, תכתבו לי כאן למטה בתגובות ואני אענה לכם, או אכין על זה עוד סרטון, אם יש ביקוש לשאלה הזאת. ואם גם אתם חושבים שצריך להפיץ את הידע הזה של חרדה ודיכאון, אז אני אשמח שתלחצו לייק לסרטון ותעזרו לי להפיץ את הידע. וכמובן, לחצו להירשם כמנוי וקבלו עדכונים על כל הסרטונים הבאים שיעלו בערוץ. זהו, שיהיה לכם בהצלחה. ביי!